קוראים לי יאסר עבדאללה טומבוק, מהסודאן, דארפור, מבקש מקלט פה בישראל, ב-2014, גר פה בתל אביב. אני מתיאטרון מגיל 12. הייתי בבית ספר. התיאטרון זה מסר, נכון? כן, אתה יכול לשלוח מסר, אתה יכול להפוך את החיים קשים לאנשים למבסוטים, אולי. כתבתי מחזה, נקרא פליט המוטרף. פליט המוטרף הוא קומדיה על כוח אדם, משרדי כוח אדם. אז מה המסר שאתה רוצה בהצגה? המסר שלי לאנשים או מנהלי של כוח אדם, שיהיו כמו בן אדם, ויעבודו בכל הלב. לא כמו עושים קומבינות. כולנו בני אדם. ככה אומרים אצלנו בסודאן. כולנו בני אדם. מסעתי אישה, קוראים לה יפה שוסטר, המנהלת של התיאטרון אפריקה ישראל סטייג'. יפה תרגם אותו לעברית, והיא במאי, והתחלנו לעבוד. Have new shoes for the new work? Yeah, I have new shoes for the new work. That's great. יפה שוסטר, מה שלומך? הצחקת אותי, יאסר. הגיע בן אדם, אני חושב שהוא חשוב מאוד בשבילי. הוא הבחור המנהל של תיאטרון יפו. כי אנחנו גם ביקשנו שיהיה בפסטיבל ביולי. והוא גם מנהל של הפסטיבל. וברור שאם ההצגה תשתבץ בפסטיבל של תיאטרון יפו, אז המקום שלה גם בפרסום ובקהל יהיה אחר. כי הם עושים תרבות ערבית יהודית, ותרבות ערבית סודנית, זה משהו שאף פעם לא היה. כן. זה... עכשיו אולי מגיעה הודעה. נראה. כן, זה יגאל. אני בדרך, מה הכתובת? איפה! אז יש לי בירה. אלעד! יאללה, לכי תקבי אותה. קיבלתי תשובה, אני בדרך. אז תתחיל לחסוך. יאסר, יאסר כתב את המחזה בערבית. כן. אוקיי, איזה כן, אני לא זוכר. איך מה הבנת את זה? חוצי חוצי. חוצי אישי קדן. זה בית חולים לחולה נחת. תודה רבה לכם. השירה נדרת, השירה ממלאת את זה. הייתי יכולה להוסיף עוד מוזיקה. גם מוזיקה יכולה יותר ללוות את זה, בין הקטעים. כי כל הסיפור הוא נורא ארוך. אני צריך לשבת איתך לגבי כל המחשבות שהיו לגבי... אוקיי. אז מה אתה אומר? יש לך סיכוי טוב להשתבץ אצלך? שנייה, אני... לדבר עוד... אוקיי, יש לי שעה. תודה רבה, זה היה מרגש. בכיף. מסע של הפליטים פה בישראל, אני חושב קשה מאוד, כי אני רואה אנשים סובלים, ישנים בדרך, אין להם עבודה, אין להם מה אוכלים. אולי לבן אדם יכול להיות בטראומה, טראומה. ואם אתה לקח אותו למקומות בזה, בתיאטרון, במוזיקה, אתה יכול קצת, אולי לשנות, אולי. אתה שמח? אני שמח, מאוד מאוד, מאוד, מאוד. אני מוכרחה להגיד לך, אתה מקצוען. Like you are very professional. כן, I respect. Thank you, יפה. Respect. Thank you. מה החלום שלך, יאסר? החלום שלי שיהיה שלום לכל העולם. זה החלום.